אמרנו לפני השיעור לאיזה אדם. היה איזה איש קמצן גדול. קמצן, קמצן, קמצן. הוא אף פעם לא נתן צדקה, הוא לא ידע מה זה צדקה, הוא לא יכל לחשוב מה זה צדקה. הוא היה שומע צדקה, הוא היה נהיה חולה מאוד מאוד. הוא לא יכל לשמוע. ואיפה שהוא היה הולך בעיר, היו מקללים אותו קמצן, גנב, רק כסף לעצמך, לא אכפת לך מצורכי ציבור. צריכים כסף ליהודים, לחתן יתומים, קלות, כלום, כלום, כלום. היו מתפללים מתי ימות קמצן זה. יום אחד הוא נסע, אשתו הייתה צדקת גדולה, כאב לה מאוד, לקחה את הפנקס צ'קים, כתבה 2 מיליון דולר צדקה, קרא לגבי, אמר לגבי, בוא, נתנה לו צ'ק 2 מיליון דולר. הגבי ראה, ישמחו השמיים, תגיע לארץ, מה זה? היא אמר לו, אבל זה לא צדקה, זה הלוואה. הוא אמר לה, מתי אני אחזיר? היא אמר לו, מתי שבעלי ימות יום אחרי. אותו גבי, גבאים לוקחים, לא חושבים מה יהיה בעוד יום, עוד יומיים, גבאים לוקחים, מה יהיה? השם יעזור. אותו גבי לקח, הלך, אותו בן אדם חזר מהנסיעה, בא לבית, דבר ראשון מה בודק, את הכספת, שלא נגעו בכסף, את הצ'קים, או, חרב עולמו, 2 מיליון דולר צ'ק. קורא לאשתו, אומר לה, מה עשית? היא אומרת לו, נתתי, אבל זה הלוואה. הוא אומר לה, למה הלוואה? היא אומרת לו, כל העיר מתפללים שתמות. עכשיו הם מתפללים שתחיה, כי הם יודעים יום אחרי שתמות, הם צריכים להחזיר 2 מיליון דולר. אז מהכללה שכולם מקללים שתמות, עכשיו כולם מברכים שתחיה. כולם מתפללים כל היום חיים ארוכים, חיים ארוכים, פוחדים שהוא ימות ויצטרכו להחזיר הצדקה. הלוואה, אז כולם מתפללים עליך. אז היא אמרה לו, זה לטובה. אז הכללות האלה כולם לטובה.